שמי קד מכרת. חזרתי עכשיו לטיול בחו"ל, היה כיף, אין מה לתאר. אני רוצה להציע לכם את מי שהיה שותף צמוד שלי בנוסף לכל האחרים בטיול הזה. זה בקבוק המים, שבו בניגוד לכל האחרים, שכל פעם הוציאו כסף ובזבזו וקנו ודחו לחפש איפה אפשר לרכוש מים, אני פשוט ניגשתי לכל ברז, אם זה בשירותים או במסעדה או למזרקה, מילאתי מים ולא דאגתי בכלל, משום שהמים עוברים סינון בעזרת המסנן הזה, שיש לו איכויות בלתי רגילות. לא רק שהוא מתאר, מנקה את המים מכל הכלור וכל מזהמים אחרים שיש, שלא צריכים להיות בתוך הגוף שלנו, הוא גם משביח אותם במלחים שהגוף צריך. ומעבר לזה שמרגישים מאוד, המים מאוד טעימים, מרגישים גם מאוד מאוד אנרגטיים, ובטח גם חוסכים במחיר. אז אם אתם בעזרת הפעייה הזאת, המים, אני שואבת את המים, והמים עוברים סינון, איכות, מים איכותיים, טהורים. אם אתם רוצים לדעת עוד פרטים, איך אתם תוכלו לעבור את הקיץ עם הרבה יותר כוח, הרבה יותר בזול, לנסוע בחו"ל, וליהנות ממים טהורים בכל מקום שבו תהיו, תתקשרו אליי, אני אשמח לתת לכם מידע ופרטים. להתראות, קד מכרת.